יאללה. הטיפ הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא בעצם מודעות. נושא המודעות הוא מאוד רחב וגדול, אבל מה שבעצם אני רוצה להגיד זה, כל גולש מתחיל שהולך לים, הוא חייב להיות מודע למצב הים. מאיפה אני נכנס, מאיפה אני יוצא, לאיפה הזרמים לוקחים אותי, שאני לא אקלע לכל מיני מצבים לא נעימים, או יגיע לכל מיני מקומות שאני לא אמור להגיע אליהם בתוך המים. מה שצריך לעשות זה לעמוד בחוץ, להירגע, להסתכל על הים, להבין מה קורה בו, ולא להתבייש לשאול שאלות. זה הטיפ הראשון.